אז שלום וברכה, אנחנו ממשיכים לימודים על זוגיות, ובפעם שעברה אנחנו דיברנו על משולש המסכנות, שכולל בתוכו את שלושת המרכיבים קורבן, רודף ומציל. ודיברנו בפעם שעברה, עיקר השיעור היה על קורבן, על ה... צורך של בן אדם, לפי דחף שלו, להיות מסכן ו... ולהתלונן ולהיות כזה <אח> נעבך. ולמה זה כך, כן? והיום אנחנו נדבר על רודף. איך להשתחרר מהקליפה הזאת שנקראת רודף. למה זה חשוב בכלל לדבר על כל הנושאים הללו? זה בגלל... שכל הכוחות השליליים ומחשבות ודברים, תכונות רעות, משפיעות עלינו כאשר אנחנו לא מודעים אליהם, כשאנחנו לא שמים לב על זה. למשל, קורבן. אדם, כשהוא לא מודע שהוא מתנהג וחי ומסתכל על העולם ומדבר <laughs> כמו קורבן, אז, אז בדרך כלל הוא ככה פועל. הוא פשוט לא שם לב, הוא לא מודע לזה. ולכן הוא ככה יכול לעבור כל החיים שלו בתחושה של מסכנות. אבל כאשר אנחנו לומדים את זה פה ביחד, או שהוא קורא על זה בספר, או שמישהו חבר שלו אומר לו, או שהוא הלך לפסיכולוג או מישהו עבור זה, פתאום הוא קלט את זה? אז הוא יכול להשתחרר, ויכול להפסיק להיות קורבן. למה? מעצם העובדה שהוא הבין את זה, מעצם המודעות היא שמשנה את הכל. ו... והיום אנחנו מדברים על... על התכונה הזאת של רודף. רודף זה יכול להיות כל אדם, כל אחד יכול להיות רודף, אם הוא לא מודע לזה, אם הוא לא קולט שהוא בעצם רודף של מישהו. זה יכול להיות מפקד שלך בצבא, זה יכול להיות אימא שלך, אשתך, ילד שלך בן שנתיים, יכול להיות רודף. ופשוט ו... לרדת לך לחיים, בלי, ש... בלי שאתה... יכול לעשות משהו. מה זה רודף? רודף זה מישהו שהוא רוצה לשלוט באדם אחר. זה רודף. אז איך ילד בן שנתיים יכול להיות רודף או ילדה? הנה, למשל, אני מכיר משפחה אחת שילדה בגיל שנתיים למדה לחבר אה, שלוש מילים. היא אומרת לאימא שלה, את אימא רעה. אימא לא טובה. למה זה רודף? כיוון שכל אימא, כל אישה בטבע שלה, דואגת שמא היא אימא לא טובה. אולי היא לא מספיק, נתנה תשומת לב, אולי לא היא לא העניקה אותה מספיק, אולי לא בזמן החליפה חיתול, אולי אה, הוא, אה, ילדה שלה בכה, בכתה יותר מדי זמן והיא לא ניגשה, לי. אלף סיבות, אלף רגשי נחיתות ופחדים שאני אצא בסוף, אימא לא טובה. וכשילדה אומרת לה את זה, שאת אימא לא טובה, זה מרעיד את הנפש. או שילד אומר לאבא שלו, אני שונא אותך. זה מאיים, זה מפחיד, זה זה, מה, כאילו, <laughs> <laughs> מה עשיתי? <laughs> ויש ילדים שהם uh, פשוט uh, מתנהגים ועושים מין דברים כאלה שההורים מרגישים שהוא רודף אותו, כאילו יורד לו לחיים. לא? אה, זה... זו שאלה חשובה, כן. Uh, אני לא מתכוון לדין רודף, כן, במובן הלכתי, כי דין רודף זה צריך להרוג אותו, כן, אם הוא רודף אחריך. Okay. אז לא. Okay. כן, זהו, אז לא, לא, לא. לא זאת הכוונה, לא צריך להרוג אף אחד. זה צריך, uh, אנחנו לומדים את זה כדי שאדם עצמו להשתתף, אולי נחליף את המילה הזאת. במקום לרודף הוא טירן. ולמה זה טיראן? דיקטטור. דיקטטור. ילד דיקטטור. שהוא מתנהג, דורש מההורים ומתייחס אליהם בצורה כזאת שהוא שולט בהם בעצם. כן? אני חושב בנושא אחר. אמור דאר, צריך להרוג אותו? כן, זאת משמעות, כשאומרים דין רודף, כוונה שמותר לך להרוג מישהו שהוא רודף להרוג אותך. לא, זה קצת יותר מורכב, אבל זה כבר צריכים שם בדין, עניינים, זה סיפור שלם. אבל הלכתית, אדם שמישהו רודף אחריו, זאת אומרת, רץ אחריו עם סכין שלופה וצועק, אני אהרוג אותך, אני רוצה להרוג אותך. במקרה כזה מותר להרוג אותו, להציל את עצמך בחייו שלו. אבל זה מה שבמשפט אצלנו כתוב, כן? יש כוונה, יכולת ו... ואמצעי, כן. אז כן, מישהו אמר לי שעם המחבלים, לפעמים האמצעים זה יכול להיות פלאפון. זה גם אמצעי. <coughs> שיש לו פלאפון ביד, כן, זה זה. בקיצור, אנחנו מדברים על משהו אחר, כן, אנחנו מדברים על הניסיון לשלוט באנשים אחרים. וזה, זהו הדיקטטור. ואיך הוא שולט באנשים אחרים, באיזה אופן אדם שולט במישהו אחר, הכלי הכי שכיח והכי חזק והכי אפקטיבי זה ביקורת. הכי הרסני, כן? ביקורת. כשמעבירים ביקורת, אז זה... זה נשק של הדיקטטור. יש גמרא, לא גמרא, משנה ב, באבות, כשרבי יוחנן בן זכאי אומר לחמש תלמידיו לצאת ולחפש מה הדבר, מה השורש של כל רע בעולם, אז כל אחד מביא את הדעה שלו, רבי אליעזר אומר, שורש של כל רע, ביקורתיות. ביקורת. הוא קורא לזה עין רעה. לא עין הרעה, מה שאנחנו יש שם, אלא עין רעה. מהר"ל אומר שזאת המשמעות של ביקורתיות. פשוט משמעות של עין רעה זה ביקורתיות. עכשיו, גם תלונות של בן אדם, ביקורתיות זה לא רק שאתה אומר, אתה לא בסדר, אתה עושה כך וככה וככה, אלא גם שאדם מתלונן. או מאשים אחרים, זה גם ביקורתיות, זה גם ניסיון להשתלט. וזה דבר כל כך רע, כמו ש... למה מכל הדברים בעולם, רבי אליעזר בן אורקינוס, זה תנא הקדוש העליון, הוא מכל דבר בעולם, הוא מצא דווקא, דווקא דבר הזה, כיוון שבאמת, אם אנחנו מסתכלים מה ביקורתיות עושה בעולם, היא לפעמים ממש... מקלקלת חיים להרבה אנשים, מפרקת משפחות וגורמת לאנשים דברים קשים. הכי, הכי נזק, הכי גדול בביקורתיות זה לילדים. זה פשוט גורם להם דימוי עצמי נמוך, זה גורם להם להיות עם, עם רגשי נחיתות. כבדים וממש שנאה עצמית, כל מיני, מאוד מאוד, נזק גדול. אני, אני יכול להגיד לכם שאני עוסק ב... בטיפול ב... פסיכולוגי, והייתי אומר שרוב האנשים שפונים אליי לטיפול, רוב מהם, השורש, כשאני מסתכל מה גרם לו לבעיה כזאת וכיה כזאת, וכזאת כזאת, השורש זה הביקורתיות של ההורים. ביקורת, ביקורתיות שהם קיבלו בילדות. ביקורתיות זה לא צריך להיות נאומים שלמים. יכול להיות שאתה מזג את החלב לתוך הכוס, והכוס פלסטי כשמוזגים, אז כוס נופלת. ואבא שלך אומר, או אמא שלך אומרת לך, מה, אתה עיוור? זהו, זאת הביקורת. לא צריך מי יודע מה. יחס אליך, כאילו אתה טמבל, כאילו אתה לא קולט, אתה לא מבין, אתה... טועה, אתה לא מוצלח, סתם, כאילו אתה לא יוצלח. תסתכל מה עשית, תראה, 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 בוא תסתכל, כן, תראה, תראה, מה קרה שם? חלב נשפך, זה כל הסיפור. וואו, איזה סיפורים, סיפורים, סיפורים. אז זה גורם, זה עושה שריטות וצלקות בנפש האדם, וזה פשוט מוחק אותו. גורם לו נזק גדול. אחר כך כשהוא גדל, אם, אם הוא מתגבר על זה, אז uh, במזל. אבל אפשר ככה לחיות כל החיים עם שנאה עצמית. ילד לומד לשנוא את עצמו. כי כל הזמן אמרו לו, זה, בזה אתה לא מוצלח, בזה לא מוצלח, בזה למה עשית, ותסתכל, תסתכל. יש לך שתי ידיים שמאליות, אז מה הוא חושב על עצמו? לא יודע, לא מבין, לא, לא כולל. ו... אז מה, אז מה צריך לעשות אם יש משהו שאתה רוצה לתקן משהו? מי שעושה משהו ש... אז... אבל יש לפעמים מצבים כאלה שאתה רוצה ללמד ילד שלך לעשות משהו חיובי, משהו טוב, אתה רוצה להגיד לאשתך שזה לא בסדר מה שהיא עושה כך וככה, אתה רוצה לתקן את העובד שלך שעובד אצלך והוא לא מצליח לעשות את זה, איך, איך מתקנים אם אי אפשר להעביר ביקורת? אז איך עושים את זה? על ידי אמירה, בקשה. פשוט, תבקש שתעשה כך וכך וככה. נגיד, אתה יודע, כשאתה שופ, שופך חלב, אז הכוס יכולה ליפול, ליפול וזה זה, אבל אם אתה תחזיק את הכוס ביד שמאל ותשפוך ביד ימין, אז כוס לא תיפול. בוא נעשה את זה עוד פעם. בוא, בוא תשפוך את זה שוב. תמזוג את הכוס שוב. בוא תנסה. הנה אתה רואה? הצלחת. אתה יכול לתקן על ידי דוגמה חיובית, תיקון, שינוי, לא ביקורת. או את, את יודעת, יש... יש מצב כזה שזה, נגיד, בעל חוזר הביתה מעבודה בשעה שש בערב, הוא חוזר ואשתו מתחילה לחמם לו את הארוחה. אבל הוא חוזר, הוא רעב, הוא חיכה לרגע הזה מזמן, והוא כבר הרבה שעות רעב. והוא חוזר, והיא רק עכשיו מתחילה לחמם, זה ייקח עוד חצי שעה עד שזה ירתח וזה, זה. אז הוא אומר לה, אבל מה, את לא יכולת להכין את זה מראש? את יודעת מתי אני חוזר. אני צריך לשבת ולחכות עכשיו חצי שעה? זה ביקורת. זה לא טוב. הוא אומר לה, את יודעת, לפעמים זה יוצא שאני חוזר הביתה בשעה שש, ואז מתחילה לה, להכין, ואני באותו זמן רעב, וזה... זה. אולי את יכולה להכין לפני שאני חוזר? כי את, את יודעת שאני... אומרת, נכון, אני רציתי, אבל אתה לפעמים מגיע ב-6 ורבע, לפעמים 6 ו-20, ואני מחממת, ועד שזה מתק... כשאתה חוזר, זה כבר קר, וזה... זה, אז... לכן אני לא, לא יודעת את זה. טוב, את יודעת, אני, אני אשתדל לדייק, אני אשתדל להגיע באמת בדיוק ב-6, ואם את יכולה, תעשי את זה שזה יהיה ב-6 בול, יהיה חם. בטח, כן, יופי. הרי אנחנו חברים, אנחנו אוהבים אחד את השני. אנחנו בעד. אנחנו לא נגד זה לזה. אולי היא לא יכולה, היא אומרת, תשמע, בדיוק בשש אני חייבת לקחת ילד מהחוגים. זה בדיוק השעה, שזה זה, זה. אני פשוט, זה, זה טכנית בלתי אפשרי. אז אולי בוא נחשוב ביחד מה אנחנו עושים. אבל אנחנו באותו צד, אנחנו ביחד, אנחנו אוהבים אחת את השני. זאת אומרת, במקום ביקורת יכולה להיות בקשה, סתם בקשה אנושית פשוטה, אנחנו לא נגד. אז אז איך להפסיק ביקורת? ביקורתיות, כן? להיות ביקורתי. איך להפסיק לעשות את זה? קודם כל, תגיד לעצמך שמותר לטעות. מותר לטעות. לך מותר לטעות, ולי מותר לטעות. אני גם. לפעמים אני טועה. זה בסדר, מותר לטעות. ו... דבר אחד. דבר שני, צריך לנסות להתבונן בסיבות שגורמות לנו לרצות להעביר ביקורת. יש הרבה סיבות, אבל אני הייתי מציין ארבע הסיבות העיקריות. אנשים מעבירים ביקורת בגלל או שהם, זאת הסיבה הראשונה, זה שהם מתוכנתים ככה. הם לא מודעים, הם לא מבינים, הם פשוט ככה גדלו. אבא ואמא, כל החיים שלהם, אמרו להם, לא עושים ככה, למה עשית? מה אתה לא רואה? ותגיד לי, איפה היה הראש שלך? אתה... תגיד, אתה נורמלי? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אז המשפטים הללו כל הזמן אצלו בראש. אז כשהוא נהיה בעצמו אבא, והילד שלו מוזג חלה והוא נשפך, אז, אז אצלו מיד נדלק הקובץ, פייל כזה, שנקרא... מה אתה עושה? אתה יודע, זה וופ! ואז סבא רבא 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 שלך שם ממורוקו, מפולניה, פתאום וופ קופץ לך עכשיו זה, ואומר לך, איפה הראש שלך? אתה עיוור? אז זו סיבה אחת. אתה מתוכנת, פשוט. אז אתה, כשאתה מודע שאתה מתוכנת, אז אתה לא לא פועל אוטומטית. אתה לא נותן לעצמך ישר ככה לשלוף, אלא אוקיי, בסדר, אני רוצה לבחור אם אני רוצה להגיד זה לילד שלי או לא. תכנות. סיבה שנייה לביקורת, זה רגשי נחיתות. אדם לפעמים, בגלל החינוך כזה של, של ביקורתיות שעשו לו, הוא עצמו מרגיש שהוא לא שווה כל כך. ואז הוא רוצה שכולם יהיו תחתיו, כאילו תחת לקלוניקיות שלו. זה במיוחד, הרבה פעמים זה, רואים את זה בצבא. פתאום הוא שם איזה, שם... מק, <laughs> או זה, פתאום עכשיו, זה כל החיילים, זה, זה, הוא מבקר אותם, הוא אומר, את הבושה של המחלקה שלנו, <laughs> <laughs> ועוד <ולא laughs> כל מיני דברים כאלו, <laughs> כאילו, כן. כן, כן, הוא, הוא, כדי להרגיש שהוא שווה משהו, אז כל מי שתחתיו יהיה יהיה אפס. אז הוא מבקר, רגשי נחיתות פשוט, הוא נעבך. הוא יודע שכל אלה, חיילים שלו אחר כך ילכו ויתקדמו בחיים, יישארו שם, יהיו כל מיני שם אנשים, והוא <laughs> עלול להישאר ככה בגמתיות שלו לכל החיים. אז הוא רוצה לנצל <laughs> את ההזדמנות שיש לו עכשיו אפשרות לרדת על כולם. דבר שלישי, זה גאווה. גאווה זו תכונה כזאת שהיא גורמת לבן אדם אה, להיות, אה, כאילו, יודע איך לעשות. הוא יודע איך צריכים... אה, אה, לנקות את החדר, איך צריכים לקנות בסופר, איך צריכים לנהל מדינה, מה, מה כאילו הוא יודע כזה, כן, הוא מומחה גדול ליחסים אה, בינלאומיים, צריך להגיד שם לביידן, לא צריך להגיד לו זה, ויש לו דעות, הוא מומחה. אז הוא אומר את זה לכולם, את הדעות ה... שלו. אולי אולי אתן לכם עוד דוגמה לזה. למשל, הוא חושב שהוא, שיש מצווה כזאת, לבקר. זה נקרא הוכחה, תוכחה, מצווה זה תוכחה, נכון? ואז הוא אומר, מה זאת אומרת? זה מצווה מדאורייתא. ובאמת זה נכון, יש כזה, זה כתוב בדאורייתא. הוכיח תוכיח מתכם, אבל אל תעשה אליו חטא משהו. לא תעשה אליו. אז הוא מקיים את המצווה מדאורייתא, בהידור. אבל זה, זה מאוד לא פשוט. כדי, כדי להציג משהו מה, מהתורה, זה צריך להיות באמת <laughs> להתמצא בזה. אתה לוקח איזשהו פסוק ו וזהו, ועל זה אתה בונה שם עכשיו כל האידיאולוגיה שלך, זו טעות, טעות גדולה. עד כדי כך, כן, שבחזל אמרו על המצווה הזאת, שזאת מצווה ש... שלא יודעים אם בכלל ניתן לקיים אותה אי פעם. תסתכלו אצלכם, זה מקור שתיים. מניין לרואה בחברו דבר מגונה, שחייב להוכיחו, שנאמר, הוכיח תוכיח עמיתך וכולי, כן? ולא קיבל, מניין שיחזור ויוכיחו, תלמוד לומר, הוא תוכיח פעם נוספת, כן? מכל מקום יכול אפילו משתנו פניו, תלמוד לומר, לא תישא עליו חטא. לא, זה לא, זאת אומרת, אם הוא מקבל את זה קשה, לא. אמר רבי אלעזר בן זריה? מה אני אם יש בדור הזה שיודע להוכיח? אתם יודעים מה זה רבי אלעזר בן עזריה? כן, זה, הוא חי לפני כמעט אלפיים שנה. זאת אומרת, בדור של תנאים. ויש אותה אמירה גם של רבי טרפון וגם של רבי עקיבא, אותה אמירה. אני לא בטוח שיש מישהו בדור שלנו, של תנאים, כן, הקדושים, שיודע להוכיח. אז, אז אתה כן יודע? אומר על זה רמב״ם. להוכיח זה מידת החסידות, אתה לא, לא חייב. מידת החסידות, מקור שתיים א', אומר רב צבי יהודה, מקור שתיים ב', אה, לקיום, אנחנו לא נקרא הכל, אבל זה דפים נשארים אצלכם, אז סיקרו את זה אחר כך, אבל רק שורה מודגשת שם, בסוף אומר, לקיום מצווה זו דרושות ידיעות פסיכולוגיות, אישיות, מצווי הדור והדורות, כן, זאת אומרת, להיות מומחה במה מתאים לדור הזה ולכל הדורות וכל זה וזה זה הרמה אומר במקום אחר. המוכיח את חברו תחילה לא ידבר לו לא קשות עד שילך לפיכך צריך אדם להיזהר שלא לבייש חברו ברבים, בן קטן, בן גדול. ולא יקרא לו בשם, ושלא בוש ממנו, ולא יספר וכולי, כן? זה הרבה הרבה דברים שהם... אם אתה כבר החלטת לעשות את המצווה הזאת, אומר על זה רב צביודו במקור שלוש א', תוכחה היא המצווה היותר קשה שבתורה. <laughs> תחשבו את זה. תרי"ג מצוות. המצווה הכי קשה שאפשר לעשות, ש, ש, קשה, ש... זאת, זה מצווה הזאת. ולא לא רק שהיא הכי קשה, אלא שהיא בעצם כמעט ו... ולא ניתנת ליישום. נמשיך רב ציודה. חז"ל אמרו על הדור שלהם, אם יש מי שיכול ל... ויודע להוכיח, וכן מביא את המקור ההוא. אין אפילו מצווה אחת נוספת עליה חז"ל אמרו זאת. <laughs> מכל התורה, לא, אמרו, לא אומרים מדי פעם זה, מדי פעם זה קשה להוכיח, קשה לעשות מצווה כזאת, זו מצווה שהיא הכי קשה. לא, אין עוד מצווה אחת שחז"ל אומרים דבר כזה. רק בפני מצווה תוכחה נתמלו חז"ל פחד. אנו בימינו איננו מעולים. כל כך, ולא התקדמנו יותר מחז"ל. יש צורך באהבה, אהבה מסותרת בתוככה מגולה. אהבה מתגלה בתוככה, זאת אומרת חייבת להיות אהבה. וההוכחה נמשכת מתוך אהבה. אנחנו אחר כך נראה איך עושים את זה, אהבה, תוכחה מתוך אהבה. נביא לכם דוגמאות. אבל יש המון מקורות, גם מקום ארבע וחמש, אגרא אומר את זה, שפתי כהן אומר את זה, ויש הרבה, הרבה מקורות שלנו שאומרים, אל תוכיח אף אחד, אל תתקן, אל תעביר, תעביר ביקורת, אל תגיד את זה לאף אחד, שום דבר. אבל מה עושים אם אני צריך משהו שזה? תבקש. פשוט תבקש, או תציע, או תשאל בשאלה, נראה לך, אולי אפשר כזה, כן, כן, יופי, לא, לא, נראה אם אנחנו, נגיד, נדע, אתה בוס בעבודה, מגיע עובד שלך כל פעם מאוחר יותר בעשר דקות, אתה יכול להגיד לו, למה אתה מאחר, זה לא בסדר, וכולי וכולי, זאת, זאת ביקורת. ואפשר להגיד לו, תראה, אנחנו סיכמנו שהעבודה מתחילה בשמונה, וזה מאוד משמעותי לי, מאוד חשוב לי, כי זה משפיע על אחרים, אני יודע אם זה בית ספר, אז השיעורים מתחילים ממיוחר, או אנשים אחרים יכולים, אתה מגיע בשמונה ורבע, אז הוא הגיע בשמונה ועשרים, וכולי וכולי, זה מאוד מאוד משמעותי לי, וזה זה, בוא נסכם שאתה תגיע בדיוק בזמן, ואם זה קשה לך, אז אנחנו יכולים, כאילו, אתה יכול ללכת. אתה לא חייב להמשיך פה, אבל מי, אם אתה ממשיך, אז, אז זה המקום. זה לא אומר שאתה לא בסדר. אתה בסדר גמור, אתה מצוין, פשוט לנו זה לא מתאים. או שאתה אומר, כן, מתאים לי. נכון, אני הייתי מעדיף שבשמונה, אבל אני יכול להיות יותר גמיש. עובד, יכול להגיד, למעביד שלו. אנחנו סיכמנו שאתה משלם לי שם שמונה אלף שקל לחודש. וכל פעם זה יש הורדה כזאת, הורדה כזאת, ופה זה, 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 ואני בסוף מקבל ב-200 שקל כל חודש פחות. אז אכפת לך שזה, שאנחנו נעמוד על מה שסיכמנו? לא, טוב, בסדר, לא חובה. אז אני הולך, בסדר, כן, תלך. או לא, אני אשמח לתת לך עוד 200 שקל. <ımeni> so, uh, אבל שנינו שווים, שנינו טובים, שנינו באותה עמדה, אני לא רודף שלך ואתה לא רודף שלי. זה שאתה מאחר כל פעם לעבודה זה עושה אותך לרודף שלי, כי אתה כאילו מנצל אותי, אתה צוחק עליי, אתה מזלזל בי. לא, זה בגלל אוטובוס, בסדר, אנחנו מדברים בדרך כלל. אז לא חובה. אנחנו יכולים להישאר ביחסים מצוינים, אני אכבד אותך, ואם מחר אתה תרצה להשתדך לבת שלי, אני אקבל אותך בשמחה בתור חתן. אבל בעבודה פה אתה לא תוכל לעבוד. אנחנו כאילו בסדר, שנינו, אתה בסדר, אני בסדר. לא הסתדרנו, לא הסתדר. אין שום בעיה, בחרנו, בחרנו בסוג כזה של התנהגות, בחרנו בסוג אחר. אתה לא רע. שאתה מאחר. אתה לא רע שאתה דורש ממני להגיע בדיוק בשמונה, מה קרה? הכל בסדר. כן, אז זה עניין של גאווה, אנחנו חוזרים לעניין של מה הסיבות להשתלטנות. לביקורתיות. גאווה, אתה יודע מה נכון, ואתה יודע איך להוכיח, אתה יודע לתקן, וזה גאווה. והנב"ז אומר, לא. זה לא אומר שאתה, שאתה סמרטוט, ושאפשר לעשות כל מה שאתה רוצה, כי אתה כל כך צדיק, כל כך מתוקן, כל כך זה. שאתה אפילו לא תגיד, טוב, שום דבר לא נורא, לא, לא, אתה אומר מה שמפריע לך, לאשתך, לילדיך, לבוס, לעובד שלך, הכל, אתה נורמלי, רק אתה לא מבקר. ו, וסיבה רביעית, זה, כמו שדיברנו על זה בתחילת השיעור, זה שתלטנות. אנשים מעבירים ביקורת כי הם... אוהבים לשלוט באנשים אחרים, רוצים להשתלט. בצורה חזקה, בתור, בצורה יותר כאילו אלימה, אני כאן קובע, אני פה בעל הבית, או בצורה של חולשה, שאני חולה ואתה צריך וזה, אבל בסופו של דבר זה שאני מתלונן, ואני מסכן, ולמה אתה עושה לי את זה, וכל זה, זה כל זה, זה שתלטנות. סוגים של שתלטנות. ואנחנו לומדים להשתחרר מזה. בעיה העיקרית, בעיה עוד יותר, לא עיקרית, אבל העוד יותר גדולה של ביקורת, זה בזוגיות בין בעל ואישה. יש פסיכולוג, אני הזכרתי לכם את זה כבר כמה פעמים, אותו הוא אחד מהפסיכולוגים ה... של עוסקים בזוגיות, בין הכי מרכזיים שיש היום בארצות הברית, בעולם, כולו, <laughs> קוראים לו ויליאם גלאזר, פסיכולוג יהודי, שהוא כתב ספר שנקרא Staying together, אה, יש לכם את זה במקור שמונה. והוא מדבר על הביקורת. אז הוא אומר שיש אנשים שהם ממציאים דבר כזה שנקרא ביקורת בונה. מה זה ביקורת בונה? זה שאתה אומר, זה, זה בצורה בונה, כאילו, כן? הוא אומר, בזוגיות, במשפחה באופן כללי, אבל במיוחד בזוגיות, בקרבה, בקרבה ביחסי, ביחסים קרובים בין בני אדם, אין כזה דבר ביקורת בונה. זה לא קיים, זאת המצאה. אני רוצה להקריא לכם פסקה יותר גדולה ממה שכתוב אצלכם פה, אבל חלק ממנה כתוב פה. אני אקרא את זה באנגלית כי קשה לי לתרגם ישר מהטקסט, אז אני קורא ואז אני מתרגם, בסדר? אבל אני אקרא לכם. אומר ככה. All these adds up to one thing, I cannot accept you as you are and I, will, I want you to change. כלומר, וכל הדיבורים הללו, כל העניינים הללו שהוא דיבר שם קודם, הכל נגמר ומתרכז בביטוי בעניין אחד. אני לא יכול לקבל אותך כפי שאתה, ואני רוצה שאתה תשתנה. כן? זאת הביקורת. אני לא מקבל אותך מה שאתה, ואני רוצה שאתה תשתנה. More than anything else, hoping your partner will change or actually or actively trying to change him or her destroys your love. יותר מכל דבר אחר שיש, שיש, התקווה ו... או, או מאמצים, ניסיון, לשנות אותה או אותו, הורסת את האהבה. That your de-sertifiction is, is justified make no difference. העובדה שחוס, שהחוסר שביעות רצון שלך הוא מוצדק לא משנה דבר. אבל אני צודק, אנשים אומרים, אבל, אבל זה נכון או לא נכון? תגיד, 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 תגיד אתה בעצמך, כן? ותגיד, אני, אני צודק? תגיד, תגיד, כן, כן צודק. אה, יואו, כן, זהו, עכשיו, מותר, ואז הוא פותח כל הערוצים. לא, no. it makes no difference. זה לא משנה. That you're, uh, um, you can be right and still kill your relationship. אתה יכול להיות צודק ולהרוג את הזוגיות שלכם, את הקשר, את הקרבה שלכם. In practice, what this all adds up To its criticism. Let me a cause of embarrassment, be courtied. Criticism may be silent, a look, an intonation, a failure to do something, or maybe, or it may be open and outspoken. Let ha be courtied yicholaliot shkita, rakma o nima. שאתה, שאתה אומר דבר מסוים. או יכולה להיות פתוחה ונאמרת ונאמר, בגלוי, לא משנה. ביקורת זה ביקורת. But whatever it is, if your partner perceive it as criticism, your relationship is in trouble. וזה לא משנה. אם הבן uh, uh, זוג שלך there is no such a thing as constructive criticism. And all criticism is destructive. and when it occurs in a relationship, it quickly kills your love. because they call correct וכשזה מופיע ביחסים ביניכם, זה מהר מאוד הורג את האהבה שלכם. וכיוון שהשיעור שלנו הוא בזוגיות, אני חושב שזאת האמירה כאן, היא מאוד מאוד מרכזית. צריך ללמוד איך, אה, איך לעשות ואיך לדבר, ש... ב... ביחסים ביניכם לא יהיו, לא יהיה ביקורת בכלל, שניכם, שני צדדים, גם ביחס לילדים בבית, בתוך המשפחה, וגם אה, באופן כללי כתכונה כזאת. זאת אומרת, אדם צריך להשתדל להשתחרר מזה, ואם הוא לא יכול, הוא שילך לפסיכולוג דתי. או לעשות ככה שיעורים, יעשה התבוננות, יחשוב, הוא, הוא חייב לקחת על עצמו את האחריות על, ה, על הדבר הזה. וזה מאוד קשה להשתחרר מזה. זאת אומרת, אחת הבעיות העיקריות והקשות של ביקורתיות זה בזה שבן אדם מבין את זה, והוא אומר נכון, זה לא בסדר, והוא בכל אופן עושה את זה שוב ושוב, הוא לא מצליח לשלוט על עצמו. יש כזאת, כמו, מין סוג כזה, שזה לא מחלה, זה מין דבר קטן כזה, שקיים אצל אנשים, נקרא OCD. OCD זה מין, זה מין נטייה כזאת, שמישהו שם, לסגור את הדלת טוב, או את החלון, שהוא באמת יהיה סגור, ולבדוק את זה שוב ושוב ושוב ושוב, ושוב האם זה סגור. או לנקות את הידית של דלת, אם זה מספיק נקייה או לא, זה יש כל מיני כאלה סטיות קטנות אנשים נורמליים לכל דבר, פשוט יש לו צורך, משהו שהוא שם אה, אה, לעשות בלופ, חוזר על עצמו. <בקשות>, כן. בקשות, לא דרישות, לא תביעות, או הצעות, בוא נעשה כך וככה, או מה את חושבת, בוא נדבר על זה, בואו, זה, זה, <אח> כן, לא... אז... אז לפעמים אדם נתקע בביקורתיות שלו, בצורך לבקר, והוא לא יכול להפסיק. זה כמו שכן, כמו ה-OCD כזה. אז הוא צריך לעבוד על זה, כן? זאת אומרת, לא לתת לזה, לא להגיד, טוב, טוב, יש לי OCD, אני חייב לבקר את מישהו, כן? אני חייב למצוא את הקורבנות שלי. לא, לא, תעבוד, תלך, תתייעץ, זה, תעבוד, לא, לא להישאר בזה. אין כזה דבר, ככה אני. כן, ככה את האחריות. של המחכיב הראשון שאמרתי, כן. כן, כן. כן. וזה מתוכנת, או שהוא נתקע בזה, מבחינה פסיכולוגית, כן? זאת אומרת, ככה תכנתו אותו, אבל הוא, ברוך השם, הצליח, הוא הבין את זה, שמע את השיעור הזה, ו ויצא מזה, השתחרר. כי כמו שאמרנו בתחילת השיעור, העיקר כאן זה אם אתה מודע למה שקורה. לא חשבתי שאני, שאני בעצם דיקטטור. לא חשבתי. אני חשבתי שאני רוצה לעזור לך, כי אתה פשוט לא יודע איך, איך שורחים את הנעליים. אז אני רוצה לעזור לך פשוט. עכשיו אני הבנתי שזה לא... אני פשוט רוצה לשלוט בך. לכן אני שם לב ל... נעליים שלך. אז כשאני מודע לזה, אז אני מפסיק להעיר. אבל אני, חוש, אני חושש שאתה תיפול, אתה הולך עם סורחים פתוחים, אני חושש, שאתה בן שלי, ו ואני, ואני, אז אני, אני יכול להציע לך, אתה יודע, יש, יש אפשרות איך לסגור כך וכך, ככה וככה, אתה רוצה שאני אעזור לך, או אתה רוצה שאנחנו נלמד ביחד איך סורחים את הנעליים? כן, לא, מקסימום, יפול, אוקיי, פעם הבאה הוא יבוא בעצמו, יבקש. כן, אם זה מסוכן, אז אנחנו, אז יש שיטה שלמה איך פועלים, כן, אם זה ממש מסוכן ממש, כן. אבל אם זה ככה, זה ערך כלל. בסדר. טוב. זהו. זה, אנשים לא רוצים להפסיק בגלל שאנחנו דיברנו על זה בפעם שעברה, יש להם הומיאוסטזיס, כן? הומיאוסטזיס זה הרצון שאתה לא תשתנה, שאתה תישאר מה שאתה. יש לאנשים יצר כזה. אז לכן הם לא, לא, לא משנים, לא מתקנים את עצמם. אבל כשאתה משתחרר, אתה מודע לזה, כמו שדיברנו קודם, אז אתה יכול לשנות. עכשיו נגיע לשלב האחרון שהוא הכי חשוב. ובכל זאת, כבר אתה התאפקת ואתה שתקת ואתה לא מבקרת על זה, אבל אתה חייב להגיד לה שהיא תפסיק לבזבז כסף על הנעליים. עוד פעם זוג נעליים, עוד פעם בושם, יש לנו חור בתקציב. מה יהיה? מה יהיה? שונים, מה נעשה? איך אני כן אגיד לה שהיא לא תבזבז לנו כסף? אז יש, אז כשאתה כן חייב, זה בוער בך, ואתה, וזה כמו שאתה אומר, הפסד מרובה, ועוד וזה. אז יש חמש תנאים איך להגיד, אה, זה לא ביקורת, כן? אבל איך לבקש, איך לעשות את זה, שזה, אה, שבן אדם שני ישתנה. חמשת הדברים הם ככה, דבר אחת זה, זה צריך להיות דיסקרטי, מה זה דיסקרטי? אל תגידו לתלמיד שלכם, מה אתה כל יום שוכח את הילקוד את ה... את ה... את ה... בבית? אתה לא יודע? אתה לא מבין? או... אל תגיד לאשתך בנוחות ילדים שלך ובנוחות אבא ואימא שלה ובייחוד ובכל... בכלל שכנים, חברים, מישהו שנמצא בבית. כשאתה אומר לה משהו, תשמעי, בסך הכל זה לא כל כך קשה לשטוף כלים וזה, זה, זה. לא, זה חייב להיות דיסקרטי. רק ארבע עיניים, בינך ובינה, בשום פנים ואופן שמישהו שומע את זה. זה דבר אחד. דבר שני, תמיד צריך להגיד את זה מאותו צד. מה זה מאותו צד? זאת אומרת, אל תגיד לה, תגיד לה, את רוצה שאנחנו... שיזרקו אותנו ל... לרחוב, שאנחנו נגור ב... ברחוב? בנק יבואו ואנחנו לא יכולים לשנות משכנתה ויזרקו אותנו לרחוב, אנחנו נצטרך לבקש נדבות, כן? את לא בסדר שאת מבזבזת כסף על השמלות ועל הנעליים ועל ה... לא יודע מה שם, כן? אלא צריך להיות באותו צד, איתה. להגיד... את, את יודעת, אני עברתי על החשבונות שלנו, ואני רואה שיש לנו מינוס מאוד גדול בבנק. בואו בוא, נחשוב, בואו נראה ביחד, ממה זה נוצר, איך יכול להיות שיש לנו כזה דבר, בואו בוא, נראה. دה, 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 אה, שאנל מספר 5. אתה <laughs> יודע <יש. laughs> <סיע> <סיע> מה זה שנל מספר 5? זה בושם כזה צרפתי שעולה 100 שקל. לא, 100 דולר, 100 דולר. <laughs> אני לא מתמצא בזה כל כך, אבל זה היה שם פעם, פעם, אימא שלי הייתה משתמשת בדבר הזה, אז אני זוכר את הביט... משם זה בא. זיכרונה בברכה. טוב, אז, אז הוא אומר, שנל מספר חמש שם, חמש מאות ארבעים ושתיים פלוס מאם. וזה ככה, זה, זה, זה ככה, וואו, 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 ווא. מה את חושבת? מה אפשר לעשות? אה, לא ידעתי, אני חשבתי סתם, זה, זה, או, לא, אני קניתי את זה לבת דודה שלי, כי יש לה עכשיו בדיוק בר מצ... בת מצווה, אה, או... לא, כן, אז מה נעשה, מה נעשה, יודע מה, אולי אני בחודש הבא, אני... אוסיף שעות נוספות בעבודה שלי, אני אסגור את המינוס, או שאולי אנחנו בחודש הבא, אני לא אקנה שמלה אה, שהייתי מתכננת לקנות, ועוד ועוד, ועוד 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 ועוד, לא משנה מה, אתם ביחד מחליטים מה אתם עושים כדי שמינוס יסגר. אתם לא בעימות, אתם, אתם לא אחת נגד השני, אני לא מרשה לך. או אני מוחה נגד זה. לא, אנחנו שנינו רוצים אותה תוצאה. אנחנו שנינו רוצים שבית שלנו יתפקד. אתה מנהל בית, בית ספר והמורה שלך כל פעם אחר שלוש דקות. אז זה לא שאני לא מרשה לך, או זה דוגמה לא טובה ל... ל, ל, ל הרי אנחנו רוצים ש, שבית ספר שלנו יתפקד טוב, הכל זה, זה, שאנחנו נהיה דוגמה לילדים. וכשאת... וכשאת מגיעה ומתנשפת וברגע האחרון ובאיחור קופצת לתוך כיתה, זה דבר שעושה את הרושם לא טוב. ما, מה, מה את חושבת? מה אפשר לעשות ש... שתהיה אווירה כזאת, שאת נכנסת נינוחה וזה, בית ספר, הכל בזמן, דדדדדד. אנחנו מאותו צד, שנינו רוצים את זה. הרי גם היא רוצה שב... שבית ספר יתפקד טוב, שה... מפקחת לא תבוא אל, אלינו בטענות, שלא יהיו זה, שם. אנחנו רוצים את זה. אנחנו מאותו צד. זה דבר שני. דבר שלישי, צריך להפריד בין עושה למעשה. ילד שלך גנב ממך 50 שקל או 20 שקל מהכיס, לקח, קנה שם מסטיקים ובזבוז הזה. אז זה לא בסדר. זה מאוד לא בסדר, זה לא נורא, לא נורא, נורא, זה לא טוב, אבל הוא לא גנב. הוא רק גנב, אבל הוא לא גנב. הוא גנב ממך עשרים שקל, הוא לא הפך להיות קרימינל, גנב. הוא לקח 50 שקל, 20 שקל, זה לא בסדר, אנחנו צריכים לזה, כי זה דבר לא נכון וטוב וזה וזה, וזה ונחשוב, וזה, אנחנו נפתור את הבעיה הזאת. אבל אתה לא תקרא לו גנב או שקרן, הוא רק שיקר לך, אבל הוא לא שקרן. אתה לא מדביק עליו דימוי של שקרן. הוא לפעמים משקר, לפעמים לא אומר לא אמת, מה נעשה? אנחנו רוצים להיות אנשים ישרים, אנחנו רוצים שכל אחד יסמוך על מה שהוא אמר. הרי ככה אנחנו, נכון, בונים. אז אנחנו נדייק יותר במילים, בפרטים, שאתה אומר את זה. אתה לא שקרן. <coughs> זה דבר שלישי. דבר רביעי, פתרון תמיד צריך להיות קונקרטי. כן, זאת אומרת, לא שלא אכפת לך ממני, כשאני חוזר הביתה אני רעב? לא. בוא, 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 אני חוזר, אין לי אוכל, בוא נעשה ככה וככה, שכשאני אדייק, אני חוזר בול בזמן, ויהיה מרק חם. מה, מה את חושבת, זה ריאלי? זה אפשרי לעשות דבר כזה? בטח אפשרי, אם אני אדע בדיוק שאתה מגיע בשש, מה אכפת לי? בטח, אני אשמח. או אני שכחנית כזאת, אבל אני אשים את המחשב, אני אשים את הפלאפון, שהוא יזכיר לי, כן, בטח, אני רוצה, אני רוצה לעזור, שיהיה לך טוב איתי. אתם מבינים? לא שלא אכפת לך ממני, או את מזלזלת בי, זה סתם, אבל אני רוצה שיהיה מרק מוכן, יופי, בטח, בטח. פתרון קונקרטי לצידו, יש בעיה, אתה מעלה בעיה, ומייד פתרון. זה דבר רביעי, כן? ודבר חמישי, אחרון, אל ת, תעשו שום, שום תיקון בשם של אף אחד. לא בשם תקנות אגד, לא בשם הלכה, תורתנו הקדושה, בשם מוסר האנושי הכללי, לא בשם חוק עונשין, סעיף ב', משנת תשי"ז, כלום. שום דבר, אתה לא מייצג כלום. אז מה כן? תעשי לי טובה. טובה. או אכפת לך לעשות כך וככה? כן. אתם יודעים, הכל בנוי עליי. כי אם אתה מייצג עכשיו את האמת, אתה גם תרשה לעצמך להיות ברוטלי, להיות דרסני, להיות שתלטן, להיות זה, כי אתה מייצג את האמת, אתה הרי מייצג את, ה, את ה, מה שאמר רבי עקיבא, שם ואהבת לך כמוך, ואת לא אוהבת אותי כמוך, ואתה, ומתחיל. ודבר הכי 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 אחרון, זה צריך להתייחס, כמו שאצלכם כתוב, זה. כי כה ממתקים וכולם מחמדים, זה דודי, זה ראי בנות ירושלים. אתה, מו, אתה מושלם, אתה מצוין, אתה טוב מאוד, אין לי תיקונים עליך, אתה הכי טוב בעולם. והוא צריך להגיד לה, כולך יעפר היה <רייתי> ומום, אין בך. מצוינת, הכל טוב מאוד. וזה טוב.